בתור בעלים של עסק, בוודאי ניסיתם סוגי פרסום שונים. עיתונים, עלונים, אולי שלטי חוצות, ואולי אפילו חסויות לאירועים. או פרסומות ברדיו ובטלוויזיה. ערוצי הפרסום האלה יכולים לעזור לכם להגיע לחלק מהלקוחות הפוטנציאליים, אבל יש להם לא מעט מגבלות. ברגע שהמודעה שלכם מודפסה או שודרה, קשה לשנות אותה. ברוב המקרים אין דרך קלה לבדוק כמה אנשים רואים את המודעה שלכם, או אם הם האנשים הנכונים. וגם אם המודעה מגיעה אל האנשים הנכונים, קשה להבטיח שזה יקרה בדיוק ברגע הנכון. הפתרון של אדוורדס לכל המגבלות האלה הוא האפשרות להתאים את הפרסום לצרכים הייחודיים של העסק שלכם. כל אחד יכול להגדיר חשבון אדוורדס ולהשתמש בו. ההוראות המקוונות שלנו מנחות אתכם לאורך תהליך ההרשמה וביצירת המודעות הראשונות שלכם. ואם תתקלו בבעיה, תמיד תוכלו ליצור איתנו קשר לקבלת עזרה בטלפון, באימייל או בצ'אט ללא תשלום. מערכת אדוורדס מאפשרת לכם להגיע ללקוחות פוטנציאליים בדיוק כשהם מחפשים את מה שאתם מציעים. היא מאפשרת לכם להתאים את הפרסום לצרכים של העסק, גם אם הצרכים האלה משתנים במהלך השנה או במהלך היום. מערכת אדוורדס מוציאה את הניחושים מתהליך הפרסום, כי היא מדווחת כמה אנשים ראו את המודעה שלכם ולחצו עליה. בנוסף, מאחר שניתן לבצע שינויים במודעות בכל רגע נתון ללא עלות נוספת, אתם יכולים לדעת בדיוק מהן המודעות המועילות ביותר לעסק שלכם. כמה תשקיעו? זה תלוי בכם. במהלך ההרשמה אתם בוחרים תקציב יומי ממוצע שנוח לכם להתחיל איתו, ולאחר מכן תוכלו לשנות את התקציב בכל זמן שתרצו. איך תדעו אם ההשקעה שלכם משתלמת? ובכן, באדוורדס אפשר לבחור באפשרות תשלום לקליק. כך שבמקום לבזבז כסף על פרסומות בטלוויזיה או בעיתון, בתקווה להגיע ללקוחות חדשים, עם אדוורדס אתם משלמים רק כאשר מישהו באמת מתעניין במודעה שלכם ולוחץ עליה. לא תצטרכו לשאול את עצמכם אם תקציב הפרסום שלכם מושקע ביעילות. עם אדוורדס תגיעו לאנשים הנכונים ברגע הנכון, במחיר המתאים לעסק שלכם.